זה שלי? לא, זה לא שלי, זה שלי. איפה צריך להתחיל? בסדר. מה? עמוד? טוב. בוקר טוב לכולם. שער היכל המלך, עמוד ע"ו. 10 הספירות די עיגולים. והנה אנו לומדים ש10 הספירות הללו שנשארו ריקניות מכל אור לאחר הצמצום מכונות בשם עיגולים. בעיגול אין הבחנה של מעלה ומטה, אלא כל הצדדים שווים אצלו. דהיינו, כל נקודה על פני ההיקף שווה במרחקה מן הנקודה המרכזית. נמצא שתמונת העיגול מראה על השתוות ושלמות. לכן אוכלים בשבת כעיגול, קוראים לזה ביידיש קיגל, כעיגול. עושים גם חלות עגולות, הרבה סימנים של שלמות, גם בחגים. כי כל התאריכים של הקדושה שלנו מאירים אורות אלוקיים שונים, וכל אור אלוקי אפילו הקטן ביותר הוא שלמות עצומה. כל התגלות של המלך אפילו הקטנה ביותר יוצרת אצל האדם הרגשת שלמות מקסימלית. והעניין הוא, מה זה 10 הספירות של העיגולים שנשארו לאחר הצמצום? הארי הקדוש מסביר שבמצב שנוצר אחר הצמצום אין מעלה ומטה בחשיבות בין כל הבחינות. זאת אומרת, כל הבחינות, כתר, חוכמה, בינה, זרמפין ומלכות, חשוב.
חשובות באותה מידה. ואפילו הכתר אינו נבחן ליותר חשוב מהמלכות, אלא כל הבחינות הם באותה רמה של חשיבות. ואומנם הדבר לכאורה תמוה, שהרי המלכות, תקראו ללובה, אפשר לפתוח את הדלת פה, ויש שם כיסאות נקיים ויבשים. אני אפתח. כאן יש מקום לעוד כיסאות. את שומעת? תכניסו לפה עוד כיסאות. תביאו עוד כיסאות. אפשר לשבת פה. בבקשה, את יכולה לשבת. עוד כיסאות, עוד לפה. את המחיצות להוציא, לשם. אפשר לשים שורה של כיסאות על יד הקיר. הארי הקדוש מסביר שבמצב שנוצר אחר הצמצום, אין מעלה ומטה בחשיבות בין כל הבחינות. ואפילו הכתר אינו נבחן ליותר חשוב מהמלכות, אלא כל הבחינות הם באותה רמה של חשיבות. כדאי לשבת פה, כי שם יפתחו את ה...
שם לא כדאי שיהיה כיסא. ואומנם הדבר לכאורה תמוה, שהרי המלכות אשר החליטה לקנות את עניין השתוות הצורה, היא הייתה מלאה באור, היא החליטה שהיא רוצה להשתוות לאור האלוקי, מה הוא רחום אף אתה רחום, ולכן היא הפסיקה לקבל לגמרי. פסלה את השימוש ברצון לקבל. זאת אומרת, היא פסלה את עצמה. כמו שופט שפוסל את עצמו מלהיות שופט. אז היא פסלה את עצמה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיע לדרגה כזאת בהכרת הרע, שאנחנו פוסלים את עצמנו. ועל כן לכאורה היה מקום לצפות שבחינה זו תחשב למטה בחשיבות. והייתה צריכה להיווצר היררכיה שכתר למעלה ומלכות למטה. מטעם שהיא בהופכיות הצורה מן העליון יתברך. כך שלא מובן כיצד מציאות זו דעיגולים נחשבת שהיא בהשוואה אחת. למה בכלל נוצרה ציור? הרי המושג הזה של עיגולים זה משל. אין ברוחניות לא עיגול ולא מרובע. אין ברוחניות לא חומר ולא מקום ולא זמן. הכל מופשט. שהארי הקדוש קורא ל10 ספירות עיגולים, כוונה שהוא מכנה לתודעה הנפשית של הנברא לאחר הצמצום, הוא מכנה לתודעה הזאת עיגולים. בכדי לומר שכל הבחינות נחשבות לחשובות באותה מידה. אין הבדל חשיבות. יש לי שאלה, מה זה הבחינות? הבחינות זה סדר השתלשלות הנברא מן הבורא. הכתר זה הרצון להיטיב לנברא, זה תכתבי בשורה נפרדת. כתר מקף רצונו להיטיב לנברא. שורה נפרדת. 2. חוכמה מקף הכלי של הרצון לקבל נולד ביחד עם אור האלוקות. שורה נפרדת. 3. בינה מקף הכלי של הרצון לקבל מפסיק לקבל ועוסק רק בהשפעה. מאיר בו אור חסדים. שורה נפרדת. 4. זעיר אנפין. זין עין יוד ריש. זה זעיר. אנפין א' נון פ' יוד נון סופית. מקף. הכלי בסופו, או הכלי מתחיל להשתוקק אחר הרגשת אור האלוקות שנקרא חוכמה. יוצר סינתזה בין החוכמה לבינה. עיקרו השפעה ומיעוטו רצון לקבל. אורו מקף חסדים בהארת חוכמה. שורה חדשה. 5. מלכות מקף הכלי רוצה
לקבל את אור החוכמה, פסיק, את גילוי המלך, במקסימום האפשרי, פסיק, לתועלת עצמו. על יד אחד תכתבי קוצו של יוד, על יד 2 יוד, על יד 3 ה', על יד 4 ו', על יד 5 ה'. זה י' כ' ו' כ'. זה 5 הבחינות. כן, 5 הבחינות הללו הם סדר יציאת הנברא מן הבורא. סדר יציאת הרצון לקבל הנאה ותענוג המקסימלי מהבורא. זה 5 הבחינות. לא יכול להרחיב על ההבדל בין אור החסדים והאור של זרנטין, שזה אור החוכמה? האור של זרנטין זה לא אור החוכמה. חסדים עם הערת חוכמה. האור של החוכמה זה חוכמה. האור של הבינה זה חסדים. האור של הזרנטין משולב. משולב עם הרצון לקבל ומשולב עם אור של שירות. משולב רצון להשפיע עם רצון לקבל. עיקרו רצון להשפיע, מיעוטו רצון לקבל. מה השם שלך? קלרה. קלרה. תסתכלי על זה, תראי אם את מבינה את זה. יש מישהי שלא מבינה את זה? נראה לי כדאי לשאול, יש מישהי שמבינה? את לא מבינה? אז אני אחזור על זה עוד פעם. לא, אני מבינה כאילו, מבינה ולא מבינה. כל הדברים האלה. מה את מבינה ומה את לא מבינה? אני כאילו משתדלת להבין את הדברים האלה, אבל לא כאילו... אז בדיוק, מה את לא מבינה? בדיוק. את רוצה שאני אחזור על זה? תחזרי על זה, תקראי את זה, קלרה. אני אחזור על זה? כן, 1. 1 זה כתר, רצונו להיטיב ונברא. נקודה. זה מבינים? כן. לא בסדר, אין צורך לא... כאילו... אני קובע מה יש צורך ומה אין צורך. במקרה אני קובע פה. 2. 2 זה חוכמה. הכלי של הרצון נולד ביחד עם אור האלוקות. חסרה פה מילה, הכלי של הרצון לקבל. נולד ביחד עם אור האלוקות. וזה י' של שם הוויה, כן? זה מובן או שיש שאלה על זה? כן. יש את המלכות שהיא רק רצון לקבל, יש את החוכמה שגם רצון לקבל, מה ההבדל בין החוכמה למלכות? שאלה מצוינת. בחוכמה הכלי נולד עם האור. הבורא רוצה להיטיב, יצא רצון לקבל הנאה ותענוג עם כל האור שלו. כמו ילד שנולד בתוך בית של עשירים, באיזה וילה בקיסריה. ראיתי לא מזמן בקיסריה, לכן אני מדבר על זה. שם וילות מטורפות. משהו. בין השאר ראיתי שם וילה, שזה הזכיר לי בית מקדש. זה בנוי בצורה ממש עם אדריכלות, לא יודע מה קורה בפנים, אני רק בחוץ. אדריכלות יוונית כזאת, עם הכל עמודים, ממש כמו שרואים במקומות של ארכיאולוגיה, אבל הכל חדש חדש, כן? ילד שנולד בתוך בית כזה, יש לו הכל, כל מה שהוא רוצה, זה חוכמה. הרצון לקבל נולד עם
כל אור האלוקות. 100% רצון לקבל, 100% אור אלוקות. זה חוכמה. יש שאלות על זה? יש שאלה, הכלי שם, איך הוא ניכר? הוא לא ניכר. כמעט לא ניכר. הוא לא ניכר, כן. בזמן שילד נולד בכזה בית, אז אני לא יכול להגיד שיש לו חיסרון לכסף וזהב, כי הוא נולד בתוך כסף וזהב. אם יזרקו אותו החוצה מהבית לחודשיים, אז יתחיל להיות לו חיסרון. אבל בינתיים הוא נולד בתוך זה. יש שאלות על זה? יש לו חסרון אבל לא מרגיש שלו? תראי, את רוצה לשבת עכשיו? את רוצה. אם לא היית רוצה, לא היית יושבת. אז את מוכרחה לומר שאת רוצה לשבת. אבל יש הבדל אם את היית עומדת ברכבת 12 שעות ולא היה לך מקום ישיבה, והיית מחפשת מקום ישיבה, אז היית מרגישה טוב טוב כשאת יושבת, לבין זה שאת אומרת שאת רוצה לשבת. עכשיו את גם רוצה לשבת, אבל הרצון הזה אין לו שום עומק. זה לא רצון עם חיסרון ועומק. זאת מציאות מובנית. אבל הילד הזה מקיסריה באיזשהו שלב יתחיל להרגיש את הבור ללא תחתית בנפש שלו, שחסר לו. בסדר, נדבר, עוד לא גמרנו. זה רק 2, יש גם 3. אבל השתיים הזה מבינות אותו? הלאה, 3, תקראי. בינה, הכלי של הרצון לקבל, מפסיק לקבל ועוסק רק בהשפעה. מאיר באור החסדים. נקודה. זה מובן? זה כאילו אבא של הילד? מה זה? זה לא אבא של הילד. האמא. לא, אל תתפסו בילד. זה רק משל. עוד פעם, תחזרי על זה, 3. בינה, הכלי של הרצון לקבל, מפסיק לקבל, ועוסק רק בהשפעה. מאיר בו אור החסדים. נקודה. יש שאלות על זה? כן, מה השאלה? אני מבינה נכון, מדמים את השמש לחוכמה ואת הלבנה לבינה. לא. תעזבי את הדימויים. רק את המילים האלה אני רוצה שתבין. וזה גם לא נכון. אם היא חשוכה לבינה. אם היא לא מקבלת אור מחוכמה. זה שאלה. אבל אני הייתי מצפה ממכם לשאול שאלה הרבה יותר אלמנטרית. למה? שאלה היא למה. עוד פעם, תחזרי על זה. 3. בינה, הכלי של הרצון לקבל, מפסיק לקבל, ועוסק רק בהשפעה. מאיר באור החסדים. שאלה היא למה. למה הוא מפסיק לקבל? למה הוא עוסק בהשפעה? מה קרה לו? הוא רוצה השוואת הצורה. למה? למה? הילד הזה שמקבל, הוא מרגיש מרחק. יש חיסרון. רוצה שנייה להפסיק לקבל מאבא שלו כדי להידמות לו, כלומר, להפסיק לתת לי, כן. הוא רוצה להבין, הוא רוצה להתקרב אליו. אז התשובה היא, כי האור הזה, אני ב2 עכשיו, האור הזה שהכלי נולד איתו, האור הזה זה המלך. המלך ממלא אותו. אז הוא בשלב מסוים מרגיש שהמלך הוא כל כולו השפעה. וכל ענף רוצה להידמות לשורשו. ברגע שהוא מרגיש שהמלך הוא השפעה מקסימלית, והוא בודק את עצמו, הוא רואה שאני קבלה, הוא השפעה ואני קבלה. ברגע שמתחיל להיות האבחון הזה, זה כבר לא חוכמה, זה 3, זה בינה. האבחון הזה מוליד את הפסקת הקבלה. המלך כל כולו השפעה, ואני מקבלת, מפסיקה לקבל. כל ענף רוצה להידמות לשורשו. אפשר להוסיף את זה.
והמלך רוצה להשפיע. גם אני רוצה להשפיע. יש בושה בקבלה ללא מאמץ? יש, כן. זאת אומרת, בזמן שהילד הזה גודל, באיזשהו שלב, יכול להיות שזה יגיע בגיל 15, יכול להיות שזה יגיע בגיל 25, באיזשהו שלב הוא יתחיל לחשוב, בעצם אני, כל מה שיש לי, קיבלתי מההורים שלי. מה אני עשיתי בשבילם? באיזשהו שלב הוא יתחיל להבחן את זה. אז זה נקרא בינה. ומה המקום פה של אור החסדים? ואיפה מגיע פתאום? אור החסדים זה תענוג שמופיע כשהכלי רוצה להשפיע. המקור של כל האורות הוא ממספר אחד, מהכתר. גם אור החוכמה בא ממספר אחד, וגם אור החסדים בא ממספר אחד. איך קוראים לזה? שיתוף בוואטסאפים, כשכתוב שתף, יש שם נקודה אחת עם שני חיצים, לשני כיוונים. נכון? אז הכתר זה הנקודה האחת, ויש ממנו שני חיצים, אחד לחוכמה והשני לבינה. המקור של אור החוכמה זה הכתר, המקור של אור החסדים זה גם הכתר. הוא המקור של כל האורות, הרצון להיטיב לנבראיו. עכשיו השאלה שלך, זה לא מדברים כרגע על מה אני נותן לו, אלא על שינוי תודעתי שאני רוצה לתת לו. מה אני יכול לתת לו? זה נראה. אבל קודם כל מתהפך הדבר ממצב שאני מקבל את נוכחות המלך, למצב שאני מכיר שהמלך הוא כל כולו השפעה, ואני רוצה להיות דומה לו. אני רוצה גם להיות משפיע. עכשיו, מה אפשר לתת למלך? זה נראה. זה נראה. אבל קודם כל שינוי תודעתי. יש שאלות על זה? כן. מה ההבדל בין הרגשת הנברא, בין אור החוכמה לאור החסדים? מה ההבדל? אז קראנו על זה מאמר. אור החוכמה זה תענוג מהכרת המלך. אור החסדים זה תענוג מלשמש את המלך, מלשרת אותו. זה שני סוגי תענוג. הכרת המלך נקראת חוכמה כי היא באה דרך חוכמת התורה ודרך החוכמות החיצוניות. דרך ביולוגיה אני רואה את חוכמת המלך, את נוכחות המלך. דרך מוזיקה, דרך מתמטיקה, פיזיקה, חקלאות, כל מדע בעולם אני לומד בדרך חוכמתית את המלך. אין מדע בעולם שלא בנוי מחוקים. גם חקלאות, יש בה חוקים. מה זורעים, מתי זורעים, שמש מלאה, צל, חצי שמש, חצי צל, מה בדיוק ההזנה? יש פה מדע שאין לו סוף. הרי אין עץ שהגזע שלו דומה לעץ אחר, אין דבר כזה. כל הגזעים שונים, כל העלים שונים. למה? למה? מה מונח פה? יש פה אוקיינוס. אז יש חקלאות שזה טיפול, ויש בוטניקה. אז לכן מציאות המלך נקראת בשם חוכמה. וזה תענוג מהכרת המלך. ובשביל זה נברא כל היקום. בשביל האור הזה. עכשיו, האור של החסדים
זה אור של תענוג מלשמש את המלך, מלתת, מלהשפיע. אז מתי היה הרגע שהכלי נולד לכל החוכמה? איפה זה מתבטא במציאות? במספר 2. כן, לא נראות מה שכתוב במחברת, אני אומרת בעולם. נראה אצל האדם הראשון, איפה זה נמצא? אצלנו איפה? הרגע הזה של החוכמה. שהחוכמה ממלאת את כל החוק. איך אני כאילו מחברת את זה למציאות שלי, ומה... נדבר על זה. הלאה, מספר 4. מה? לגבי הבינה יש שם, אמרנו רצון להשפיע, אז הרב אמר לבורא, אבל זה גם להיות גם שותף להשפיע על הנבראים. כן, רצון להשפיע לכל מי שצריך. שינוי תודעתי. כן, כאילו הילד רוצה ללמוד את העסקים של אבא שלו, אני רוצה גם ללמוד כן. את העובד. כן. הלאה, 4. זעיר אנפין, אנפין. אנפין, פנים קטנות, בסוגריים. תכתבי. פנים קטנות. הכלי בסופו מתחיל להשתוקק אחר אור האלוקות שנקרא חוכמה, יוצר סינתזה בין חוכמה לבינה, עיקרו השפעה ומיעוטו רצון לקבל. נקודה. עוד פעם. הכלי יוצר סינתזה בין חוכמה לבינה. מה כתוב אצלך? עוד פעם. 4. הכלי בסופו מתחיל להשתוקק אחר אור האלוקות שנקרא חוכמה, יוצר סינתזה בין חוכמה לבינה, עיקרו השפעה ומיעוטו רצון לקבל. טוב. תמחקי את המילה בסופו. טוב, שתמחוק את זה. אז הכלי מתחיל להשתוקק אחר אור האלוקות שנקרא חוכמה, יוצר סינתזה בין חוכמה לבינה, עיקרו השפעה ומיעוטו רצון לקבל. בסדר. יש שאלות על זה? בעצם כל המצבים האלה זה אותו כלי שמתפתח? כן. אותו כלי שמתפתח. אלא מה? שברוחניות כל חידוש נהפך להיות מציאות אחרת, חדשה. אז אנחנו מציינים את זה כמו 5 סוגי כלים. כי כל חידוש ברוחניות זה נהיה מצב חדש. אז יש לי את המצב הקודם, לפני שנוצר בו השינוי, ויש לי מצב חדש עם השינוי. אז זה כמו 5 מצבים, אבל בעצם זה אותו כלי שעבר 5 מצבים. אז הכתר זה גם כלי? כן. ומה זה אור חסדים? הכתר הוא הרצון האלוקי להיטיב לנבראיו. אבל כיוון שאני אומר שהוא רוצה להיטיב לנבראיו, הנברא זה כלי. כן. אז יש שם כבר נוכחות של כלי בתוכנית, בפוטנציאל, בכוח. זה כמו שאני חושב ואני רוצה להיטיב לראובן. אז ראובן מונח אצלי במחשבה כבר. אני רוצה להיטיב לראובן. מתחילה איזו שאיבה של האור דרך אז זעיר אנפין מתחילה שאיבה. נכון. זאת אומרת, אחרי שהבינה הפסיקה לקבל לגמרי, והיא עוסקת רק בחסדים, אז מתחילה להיווצר השתוקקות בכלי לקבל את החוכמה. כי הבינה הפסיקה את החוכמה. הבינה הפסיקה לקבל. אין בבינה פרומיל של חוכמה. היא הפסיקה לקבל. אז ממה החיות שלה? מחסדים. אבל חוכמה אין לה. לכן מתחילה להיווצר השתוקקות אחרי החוכמה. אבל הכלי לא זורק את כל הכיוון של הרצון להשפיע. אז הוא מנסה למצוא סינתזה. מתחיל להיות חסר לו החוכמה, אבל הוא לא רוצה לזרוק את הרצון להשפיע. אז הוא עושה סינתזה בין חוכמה לבינה. לכן קוראים לזה זעיר אנפין, פנים קטנות.
כלומר, בשביל להרגיע את החיסרון הזה, אז הוא לוקח הערת חוכמה. עיקרו חסדים כמו הבינה, הוא רוצה להשפיע, אבל נוצר בו חיסרון קטן, אז הוא לוקח בשביל להרגיע את החיסרון הזה. זה נקרא זעיר אנפין, פנים קטנות. אז בעצם הוא שילוב. כאן אנחנו רואים את מה שאנחנו מכנים אחר כך, ימין, שמאל ואמצע. ימין זה חוכמה, שמאל זה בינה, אמצע זה זעיר אנפין. אברהם, יצחק ויעקב. מה הוא פועל יוצא של אור חסדים או ההפך? ההפך. לשאול, לברר. שאתה אומר, כן. אור חסדים. מה? כתר. כן. זה לא הסוף, כי הבנתי שזה הקדוש ברוך הוא, אז יש מעלה, אתה אומר שזה כלי. הרב אומר שזה כלי. אני אומר, זה הכתר. שאלו אותי אם כתר זה כלי, התשובה היא כן. אז יש מעלה. אז זה קוצו של יוד. כל אות מורה על כלי. פה זה לא אות ממש, זה קוצו של יוד. זה שייך לכלי. יש מעל הכתר, כן. מה? הבורא בעצמו. אנחנו לומדים בשבתות האחרונות. שורש, נשמה, גוף, לבוש, היכל. השורש זה הבורא בעצמו. מה זה הבורא הזה? מהשמות שלו. מה? אמרנו שקטע זה הבורא, אמרנו שזעיר אנפין זה הבורא של קודש הבריך הוא. כאילו... עוד פעם, שאלו אותי אם בכתר יש כלי. אז עניתי שכן. ואת שואלת אותי, הרי זה הכל הבורא. הכלי זה הנברא. אנחנו מדברים פה על סדר יציאת הנברא מן הבורא, וכל ההגדרות של הבורא הם על ידי הנברא. אם אין נברא, גם אין בורא. אין מי שיגדיר אותו. חז"ל אומרים את זה מסכת ראש השנה. אין מלך בלא עם. אז הכוונה היא, זה לא סתם, המלך צריך את העם. בגשמיות כאילו המלך צריך את העם, אחרת על מי הוא יהיה מלך. כאן זה הכל בשבילנו. מה זה בתלמידים? כן. הנקודה היא, הכל זה הבורא, את צודקת. אבל השאלה היא, מי הוא זה שמגדיר את הבורא? איזה כלי מגדיר את הבורא? באיזה מצב הכלי נמצא כאשר הוא מגדיר את הבורא? לפי זה תהיה הגדרת הבורא. אז בכתר הכלי הוא פוטנציאלי. ואנחנו אומרים שרצונו להיטיב לנבראיו. אז הכלי הוא פוטנציאלי. והוא זה שמגדיר את הכתר. מי אומר שרצונו להיטיב לנבראיו? מי אומר? הכלי שמרגיש את זה. אם אין כלי אז אין מי שיגיד את זה. אין מי שיגדיר את זה, זה לא קיים בכלל. בחוכמה, הרצון לקבל נולד עם כל האור, אז הוא מגדיר את הבורא בשם יוד של הוויה. בבינה הכלי רוצה להשפיע דוגמת האור, אז הוא מגדיר את הבורא כהי של הוויה. אני למה הרב אומר שרק אם בן אדם חווה את זה. בעצם קיבלנו את התורה, זה לא שבן אדם חווה את זה ואז כתב את זה. הוא שקיבל תורה, לא הוא הביא אותה. אבל אם לא היה מי שיקבל את התורה, לא היה מי שיגדיר את התורה. לא הייתה תורה. קיבלנו אותם בסיני. כל מה שאנחנו לומדים, כל מה שכתוב, קיבלנו ולא... מה קיבלנו? התורה, כל התורה הזאת, זה בעצם הגדרות של שיתוף הנברא והבורא. זה התורה שקיבלנו. זה נכתב שכאילו הקדוש ברוך הוא כתב ונתן לנברא. ואם לא היה נברא, לא היה כותב ולא היה מכתב.
אז זה מתחיל מבראשית ברא אלוקים, כבר במילה בראשית יש נברא, שהוא אומר בראשית, הנברא אומר בראשית. ברא אלוקים, הנברא אומר את זה. כבר בפסוק הראשון יש שם נברא, שמרגיש את האור האלוקי, והוא מגדיר אותו. הוא מגדיר את האור, הוא מגדיר את הבורא כבראשית. זה מה כתוב שהסתכל בתורה וברא על מה? זאת אומרת, יש בכלל היה נבראים, הוא הסתכל בתורה וברא, ואז הוא ברא. לא, בדיוק כמו שאני אומר לך, שכל ההסתכלות בתורה הייתה בשביל העולם. ואם אין עולם, אז אין מה לדבר בכלל, אז לא יסתכל ולא כלום. התורה היא כמו התוכנית של כולנו. אז הוא יסתכל בתוכנית, ולפי התוכנית הוא ברא. אבל מה יש בתוכנית הזאת? אנחנו נמצאים בתוכנית הזאת. בפועל, עוד לא בפועל. אז תלוי, אנחנו מגדירים את הכתר כבכוח, ואת החוכמה כבר בפועל, וזה הולך ומתפתח. אבל כל התורה הזאת היא כמו תוכנית בשבילנו. גם הבפועל שיש שם הוא כמו תוכנית בשבילנו. שאנחנו נלך במצבים של בכוח, שאנחנו נלך במצבים של בפועל. אנחנו פתאום מקבלים אור אלוקי שלא חשבנו ולא ציפינו. זה דומה לחוכמה. אחר כך האור האלוקי מפעיל אותי שאני ארצה לעשות מעשים טובים, אז זה בינה. אחר כך אני עושה סינתזה משני הדברים. כל זה תוכנית בשבילי. אם אני לא נמצא, אם הנבראים לא נמצאים, אין תוכנית. אין על מה לדבר בכלל. השאלה לגבי אם החסדים פועל יצא לא חזרה מצד הנברא, כי מצד הנברא... מצד סדר ההשתלשלות שלמדנו, אז החסדים הם פועל יוצא מן החוכמה. אבל מבחינת הבורא... אין דבר כזה, מה זה מבחינת הבורא? קודם היה רצון להיטיב ולכן נברא אור לתת, או בגלל שהיה אור לתת אז נברא רצון להיטיב? או שזה ביחד? ביחד. בו זמני. לא בדיוק מבין את השאלה. כי מבחינת הנברא ברור שהוא קיבל אור, ואז הוא פיתח מודעות מסוימת, ואז... מבחינת הנברא. כן. אז זה כאילו פועל יוצא. הבורא עצמו מוגדר כרצון להשפיע. אז אם אני מדבר על הבורא, את צודקת. הרצון להשפיע ברא את הרצון לקבל. את הרצון לקבל כן, אבל אור החוכמה הוא כאילו אז פועל יוצא של הרצון להשפיע. לא, הרצון להיטיב של הבורא, הוא ברא את הרצון לקבל שזה הנברא עם אור החוכמה. איך הוא מיטיב לנו? על ידי זה שהוא מגלה את עצמו לנו. זה החוויה הכי גדולה שיש לנו. ואחר כך אנחנו מתפתחים מעלה. יש שאלות על זה? כן. לגבי דינה, אם אין האור, אז איך היא משפיעה בעצם? אמרנו, זה שינוי תודעתי. מתודעה של רצון לקבל הנאה ותענוג, היא עוברת לתודעה של אני רוצה להשפיע. איך היא משפיעה? נראה אחר כך. לגבי הדרנטין, האם הרצון לקבל שם הוא על מנת להשפיע? כלומר, האם זה גמר התיקון של לקבל על מנת להשפיע שאנחנו מדברים עליו? לא. שזה לקבל על מנת לקבל? זה על מנת לקבל. אבל זה פנים קטנות רק. רק להכריח? על ההכרח, בדיוק. אז זה רענתם, זה השוואת הצורה? הבינה זה השוואת הצורה. שהכלי רוצה להיות משפיע כמו האור. אבל זה רענתם אמרנו שזה... אז זה רמפין אמרנו שמתחיל להתעורר חיסרון בכלי לקבל את אור החוכמה. אבל הוא לא רוצה לזרוק לגמרי את הדרך של הבינה שהוא נולד ממנה. אז הוא עושה סינתזה. עיקרו רצון להשפיע כמו הבינה, ומיעוטו רצון לקבל. עיקרו חסדים כמו הבינה, ומיעוטו הערה קטנה של חוכמה.
מה שהיה במספר 2. הערה ממספר 2. עוד שאלות? כן. הרב אמר בזמנו על שבמלכות זה חושך, בזעיר אנפין זה חושך. עוד לא הגענו למלכות. כן, לא, אנחנו במספר 4. אני רוצה אשמח שתחבר משהו שדיברת על שבזעיר אנפין זה חצי חצי, ובבינה רובה טוב ומיותר רע. זה בעולמות, זה בעולמות. זה לא, זה בעולמות. זה לא מקביל? זה יכול להיות מקביל, אבל אני לא רוצה לבלבל פה את הציבור. 5. מלכות. הכלי רוצה לקבל את אור החוכמה, גילוי המלך במקסימום אפשרי לתועלת עצמו. נקודה. עוד פעם, מלכות, מה זה מלכות? הכלי לקבל את אור החוכמה. גילוי המלך במקסימום אפשרי. לתועלת עצמו. זה מלכות. שאלות? מוריה? האמת, אתה יודע, הרבה יותר מובן. שאלות? שאלה? למה זה נקרא מלכות? כי זה שולט על כל הנבראים. הרצון לקבל המקסימלי הזה, הוא שולט על כל הנבראים, לכן הוא נקרא מלכות. זה הכי נמוך. הכי נמוך, הוא מולך על כל הנבראים. כולנו רוצים לקבל הנאה ותענוג, לתועלת עצמנו במקסימום האפשרי. אז זה הנברא האמיתי. מספר 5 זה הנברא. 1, 2, 3 ו4 זה שלבים הדרגתיים. זה עוד לא הנברא. רק 5 זה הנברא. ושאנחנו אומרים רצונו להיטיב לנבראיו, זה 5. ומלכות זה רצון לקבל את כל הכל. או ש... והיא לא מקבלת, זה רק רצון. לא אמרתי שהיא לא מקבלת. לא, היא מקבלת הכל. ועל מנת לקבל. ועל מנת לקבל, מקבלת הכל. הכל. וקוראים לזה אין סוף. היא מקבלת הכל ועל מנת לקבל בלי סוף. בלי הגבלה. אבל אי אפשר לקבל בלי הגבלה ועל מנת לקבל. מי אומר שאי אפשר? מי אומר שאי אפשר? ככה לומדים. לא, אל תלמדים, זה הכל שטויות. שטויות. היא מקבלת הכל ועל מנת לקבל. כן. זה נקרא אין סוף. יש שאלות? עם הרצון להשפיע כמו הבורא, זאת אומרת, השוואה צורה בנקודת שלנו. עוד לא גמרנו את הספר. בינתיים אנחנו לומדים שלב אחרי שלב. עכשיו, איך זה מתבטא במציאות? זה כדור הארץ כאילו? זה זה? או איך זה בבן אדם? נגיד, כן. מה זה בבן אדם? אני אסביר. עכשיו תמתחי קו מתחת לכל העסק הזה, או שתתחילי עמוד חדש, ותכתבי מצב א', מקף אין סוף. המלכות מקבלת את כל אור האלוקות שהיה במספר 2 על מנת לקבל, ללא הגבלה וללא סוף. אז זה מצב א', כלומר המצב הראשון שעליו מדברת חוכמת הקבלה. אין סוף ברוך הוא. הבורא יצר את הנברא בהדרגה של 5 מדרגות, כמו שלמדנו, והנברא מקבל את כל האור. וזה מטרת הבריאה. זה מטרת הבריאה, כן. זה מטרת הבריאה, כן. ובאמת להשפיע לכם לא שייך. לא שייך פה ולא מעניין אף אחד.
אבל זה סופי. זה אינסופי, לא סופי. זה אינסופי. זה בלי סוף. אבל מה זה באמת להשפיע? רק רגע, עוד לא גמרתי את הספר. אנחנו רק בהתחלת הספר. עכשיו, אנחנו נסביר רק את הנקודה הזאת, למה זה הנברא, מספר 5? כי הנברא זה רצון לקבל. רצון לקבל, בכדי שהוא יתפתח באמת, הוא צריך שני תנאים. אחד, לדעת מה לקבל. 2, שלא יהיה לו את מה שהוא רוצה לקבל. אם הוא לא ידע מה לקבל, אז לא שייך. אני רוצה לקבל מה? לא יודע מה. אז התנאי הראשון הוא שאני אדע מה. הנסו, מה אני רוצה לקבל. והתנאי השני הוא שלא יהיה לי את זה. כי אם יש לי את זה, אז אני לא יכול לרצות לקבל אותו. דבר שיש לי ממילא, אני לא רוצה אותו. יש לי. ההתפתחות של הרצון לקבל זה רק שאין לי אותו. את הנסו. אז התנאי הראשון שאני אדע מה לקבל, זה נשלם במספר 2. מספר 2, הכלי נולד עם כל האור, אז הוא כבר יודע מה זה אור. חוכמה. מספר 2. הוא נולד עם זה, זהו. אז יש לו את זה. התנאי השני, זה במספר 3, בבינה. כיוון שהבינה דחתה את כל האור, והיא נשארה בלי אור החוכמה בכלל. עכשיו אפשר להתחיל לפתח חיסרון. אחרי שאני יודע מה זה, ואין לי את זה. אז החיסרון מתפתח בשתי פעימות. פעימה אחת זה מספר 4. אני רוצה קצת. פעימה שנייה זה מספר 5. אני רוצה את הכל. צריך להגיד שבין 4 ל-5 יש עוד הרבה שלבים. אבל אנחנו מדברים איפה שיש חידוש. מקום שאין חידוש לא מדברים. רק שיש חידוש, אנחנו מציינים חידושים, תחנות. אז כשהבינה מתחילה להרגיש חיסרון, לקבל את אור החוכמה, היא הרי דחתה את כל אור החוכמה, נשארה מרוקנת לחלוטין, היא עוסקת בהשפעה, יש לה חסדים, אבל פתאום היא מרגישה, מה עם המלך בעצמו? מה איתו? אני רוצה אותו בחזרה. אז זה כבר נקרא מספר 4, כשהיא מרגישה את החיסרון הזה. אז פה היא נכנסת להתלבטות, אז מה עכשיו אני עושה? מצד אחד, היה לי את כל האור, והחלטתי שאני רוצה להשפיע כמו האור. אז עזבתי את אור החוכמה ואני עוסקת בהשפעה, חסדים. אבל עכשיו אני מרגישה שזה חסר. המלך הוא חסר. אז מה עושים? אז היא עושה קו אמצעי כזה. אז הכלי עוסק בעיקר בהשפעה כמו בינה, ובגלל החיסרון הזה לחוכמה, אז הוא ממשיך הערה קטנה של חוכמה, זה הפואנטה פה ולכן קוראים לו פנים קטנות. הפסוק אומר חוכמת אדם תאיר פניו. חוכמת אדם תאיר פניו. המושג פנים מראה על החוכמה, על מציאות המלך. אז כאן זה פנים קטנות. מספר 2 נקרא אריך אנפין. מספר 4 נקרא זעיר אנפין. ואחר כך, כשהוא מתחיל לטעום את מציאות המלך, אז החיסרון מתחיל לגדול. חיסרון לקבל מתחיל לגדול, הרצון להשפיע מתחיל להתקטן. זה אחד בא על חשבון השני. כאילו יש לי 100% אנרגיה. אז אם אני מתחיל להגדיל את האנרגיה לכיוון של קבלה, אז האנרגיה לכיוון של השפעה קטנה. עד שאני מגיע למצב שאני לא מעניין אותי שום דבר מלהשפיע, אני רוצה רק לקבל. תאווה עוצמתית על כל הקופה. אני רוצה רק לקבל. זהו. והוא מקבל את הכל.
וזה נקרא מלכות, וזה נקרא אין סוף. עד כאן זה ברור או לא? לזה, כל זה נקרא מצב האלף, מצב של אין סוף. נותנים לנו הצצה מה יש בתוך מחשבת הבורא להיטיב לנברא, מה יש שם, מה המחשבה הזאת מכילה. 1, 2, 3, 4, 5, זה מה שיש שם. מה הבעיה? מה? למה זה לא אור? למה זה מה? או זה, או שהאנרגיה הולכת לקבלה או להשפעה, הרי אני אסביר לך למה. כי המטרה של התהליך הזה זה ליצור נברא. ונברא זה רצון לקבל. הבורא רוצה להיטיב לנבראיו. אז המטרה של כל התהליך הזה, יש פה הרבה עניינים בפנים, בתוך 5 מספרים האלו. אבל המטרה המוצהרת של כל הדבר הזה, זה ליצור נברא, להיטיב לנבראיו. אז אני צריך שאתה תבוא לי רעב עד המקסימום האפשרי. זה מה שאני צריך. רגע, בעיניית לקבל מלכות, זה... מורי ורבי זצ"ל, סיפרתי לכם שהיו באים תלמידים. אז אם זה אחד בא כזה, מעופף כזה, כמו מוחמד עפיף, שהעיפו אותו. ככה קצת רוצה, קצת לא רוצה. זה לא סחורה בשבילנו. אנחנו צריכים אחד עם תיאבון, חזיר אמיתי. רצון לקבל חזיר אמיתי. זו מטרת הבורא, ליצור את החזיר? כן, כן. ומה זה כאילו... ושהוא יקבל את כל האור. אני רוצה, כאילו, אם זה מטרה... זה נקרא נברא, נברא רצון לקבל. זה ברור, זה שלב, אבל כן. לא? או שסוף סופי, זה מטרת הבריאה? כי יש, אם באמת לקבל, אני רוצה לשאול, לברר. נו. כל מה שלמדנו זה להגיע להשוואת הצורה. לא השוואה, עכשיו תעזבי השוואה, אל תבלבלי את הכל. זה שלב. רק לקבל. שלב או שלא. עכשיו זה השלב, אחר כך נלמד. זה השלב, זה נקרא, את יש לך מחברת? איפה את רושמת כל הדברים? זה לא טוב. צריך מחברת, לכתוב מה שאני דיברתי, לכתוב ברוסית, 1, 2, 3, ברוסית. זה לא. אולי אם את תראי את זה ביוטיוב, אולי אם את תראי, את יכולה לכתוב. אני נזכר כרגע בעוונותיי הרבים בסרט רוקי. ראיתם את הסרט רוקי? כן. אז אני נזכר שם, שהיה שם איזה אחד עקום כזה, יהודי, שהוא אימן אותו. הוא אימן אותו והוא יתגר אותו כל הזמן. כי הוא אמר לו, אם אתה לא נהפך להיות לאיזה חיה פראית, אז אתה לא תצליח. אתה לא תצליח בקרב. אתה צריך להיות חיה פראית שרוצה לקרוע את השני עד הסוף. ומה אתה מסתכל לנו על זה? אנחנו נשים, איך זה יכול להיות בתוכנו? מה, יש... נשים? מה? אנחנו מסתכל על כאלה, באמת, זה גבוהים, יש נשים. שלומית, זאת אומרת, אני זוכר שהמאמן הזה, זה היה איזה יהודי כזה מצ'וקמק, אבל הוא היה עם ניסיון רב, והוא יתגר אותו ויתגר אותו. כי אם אתה רוצה להיכנס לתוך הזירה, אתה צריך לבוא עם מקסימום הרצון לנצח, אתה הולך לקרוע אותו. אם אתה בא כזה ככה, חבל על הזמן, תשאר בבית. זה נקרא נברא. בכל דבר. בעל הסולם כותב בהקדמה לפנים מהירות. העשירים הגדולים זה אנשים שרוצים לטרוף את כל העולם. הם חיים כסף 24/7. רוצים לטרוף את העולם. זה העשירים הגדולים. מזה הם חיים. אם אתה כזה... לא. הפוליטיקאים הגדולים, אנשי השררה,
החכמים הגדולים, אלה שקיבלו פרס נובל, זה אנשים שחיו 24/7 את הרצון להישגיות בתחום שבו הם עסקו, בפיזיקה, לטרוף את העולם, זה נקרא נברא. אז הוא אמר, המון העם רצונו מתפזר לרסיסים. הגיבורים, העשירים והחכמים, זה מה שהמון העם מגדל מתוכו. כמו 1,000 נכנסים לחדר, ואחד יוצא להוראה. כאילו 99% מהאנשים, רצונם מתרסק לרסיסים. קצת כבוד, קצת אוכל, קצת זה, כמו איזה תרנגולת, מנשנשים קצת פה, קצת שם, גמרנו. אבל הם מגדלים מתוכם את היצור המובחר, עם הרצון החזק. עשירים, גיבורים וחכמים. ואלו הם האנשים שבאמת משיגים הישגים. והרצון האמיתי שאנחנו מדברים עליו בקדושה, זה הרצון לטרוף את המלך, לקבל את המלך. זהו, זה הנברא. מה לקבל ולטרוף? מה ההבדל בין לקבל ולטרוף? לטרוף זה אומר שאתה כל כך רעב, שאתה אוכל את האוכל עם הצלחת ביחד. חי, לא מבושל. חי, עם הצלחת, אין לך, אתה כל כך רעב, אין לך זמן בשביל סכין, מזלג, זה הכל. וצריך לממש את זה. זה צריך לממש, כן. בלי זה לא... בלי זה, אז זה מתפזר לרסיסים, זה לא בן אדם בכלל. זה צומח, זה לא בן אדם. זה מוגדר בקדושה? דווקא משהו... מוגדר? אם האדם ממקד את האדם צריך, הרי איך זה עובד? עין רואה ולב חומד. ככה זה עובד. אז הנברא האמיתי זה שהלב חומד בצורה המקסימלית. זה עדיין בקדושה. אם אתה רוצה את המלך, זה בקדושה, כן. כן, אם אתה רוצה לי קשר עם הבורא, זה הדבר הכי חשוב. שאתה לא מתפרק לכל מיני מקומות, קצת פיצה, קצת פה, קצת שם. אתה ממוקד, אתה רוצה אותו וגמרנו. לא מעניין אותך שום דבר. אבל זה לא צורה אנושית, כאילו, יש לנו אותו... אז זה לא אנושי. אני רוצה בכל זאת דבר. נו. זה נשמע קצת, לא שמוזר, לא תקין, לא יודעת מה, אבל יש לנו כאילו רק דרך אחד לקבל. זה דרך תורה שזה כך אמצעי, וזה מה שכבוד הרב אמר שזה בסדר. זה אפשר לרצות את זה, אבל זה... צריך. לא אפשר, צריך. אין תהליך שצריך עיבוד, כאילו. במציאות זה הולך לאט לאט. תשמעי, במציאות זה הולך לאט, זה הולך לאט, יום אחרי יום, עוד יותר רצון, עוד יותר רצון. זה לא בא בבת אחת. לאט לאט בן אדם בונה את הרצון, עד שזה מגיע לרצון המקסימלי. הגמרא אומרת, לא עברי עלמא, העולם לא נברא, אלא או לרשעים גמורים, או לצדיקים גמורים. אין משהו באמצע. או שאתה רוצה לאכול את העולם בצורה של על מנת לקבל, או בעל מנת להשפיע. אבל גמורים, הגמרא אומרת גמורים, או רשעים גמורים, או צדיקים גמורים. העולם נברא בשביל, כמו שאומרים, חיים רק פעם אחת, לטרוף אותו. או ככה או ככה. באמצע זה לא חיים. באמצע מקבלים. חלש. לא, זה הבינוניים, יש ספר הצדיקים הרשעים והבינוניים. כן. הבינוניים צריכים לצאת מהאוטיזם שלהם, או ללכת לכיוון של צדיקות או לרשע. בשביל זה יש לך את כל החודש תשרה. אתה בינוני, אתה לא יודע מה לעשות עם עצמך, או שאתה הולך לפה או שאתה הולך לשם בסוף. זה לא נכון, סליחה. אז זה עין רואה ולב חומד, זאת אומרת צריך לגדל, צריך כל הזמן לצייר כמה בורא גדול, דרך התורה, ללמוד, לראות כמה בורא גדול, וגם לקרוא כל מיני סוגים של תורה. כי דברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר. אז מכל הצדיקים והצדיקות שהיו לנו במשך הדורות,
פה אתה רואה כזה ניואנס, פה אתה רואה כזה ניואנס. ומתוך הדברי תורה שלהם אתה רואה כמה הם השתוקקו, כמה הם היו בעלי תאווה עצומה, למעלה האלוקים, לקרוא ביוגרפיות, להפעיל את הדבר הזה. למה בינה זה בשמאל, אם היא משפיעה על חסדים? זו שאלה טובה. השאלה היא טובה. היא שואלת למה בינה זה בשמאל. כרגע אני אתן לך תשובה חלקית. בינה היא בשמאל יחסית לחוכמה. כלומר, החוכמה זה ללא מגע יד אדם. זה פשוט הכלי נברא עם האור. הוא עוד לא זז בכלל. כשהכלי התחיל לזוז, להרגיש הרגשות, הבורא משפיע, אני מקבל, זה לא טוב, הוא מתחיל ליזום יוזמות. אז יחסית לחוכמה זה נקרא שמאל. כי כל דבר שמיוחס לבורא עצמו זה נקרא ימין. ומה שמיוחס לנברא זה שמאל. אז מכיוון שבינה יחסית לחוכמה, זה כי יש פה כבר יזמות, לכן קוראים לה שמאל. יש עוד הסברים, אבל כרגע נסתפק בזה. עכשיו נעבור למצב מספר 2. עד עכשיו דיברנו על מצב מספר 1. נכון. מלכות היא בשמאל. לא. כרגע אנחנו לומדים את הכל מחדש. לא לערבב דברים. מה זה שבירת הכלים? איזה שבירה? קודם כל צריכים כלי בשביל שיש שבירת הכלים. קודם כל צריכים כלי. צריך כלי. אחרי זה אפשר לשבור את הכלי, אבל קודם צריך כלי. אז זה מצב א', מה שלמדנו עד עכשיו. כל מה שלמדנו מ-10 עד 11 ו7 דקות, למעט את סידורי הכיסאות, זה מצב האלף. ברור? כן. מה? כשאומרים שיש רצון לקבל את אור האלוקים, גר בחוכמה. זה שאדם רוצה לקבל. כן, זה. בעצם כל המלכות רוצה לקבל את אור החוכמה במילואו. כן. לא קצת, הכל, היא רוצה הכל. כן, וזה מה עכשיו אני מחברת את זה, זה בעצם כל החטאים בתורה, אדם הראשון. כן, זה כמו הבן של מוריה. בשבת אני תופס אותו עם 5 סוכריות בתוך הפה, בבת אחת. מה היה שם? זה בן אדם, זה נקרא בן אדם. זה בן אדם. ילד עם סוכריה אחת זה 5 סוכריות, רוצה להרגיש את עוצמת החיים כמו שצריך. זהו. איך זה נהפך לחטא? כי נשכח הבורא בדרך? זה העניין? כאילו למה זה היה חטא? כי אם זה גם מקום כל כך... יחסית למה שקורה אחר כך, עוד לא למדנו אחר כך. עכשיו נעבור למצב 2. מאיפה את יודעת שאני מדבר על זה? למה להזכיר את זה את שואלת? לא, למה אתה מספר לי? זה סתם כאילו. זה חזק מאוד, אני מבסוט ממנו לגמרי. אז מה אמרת לו? אני לא אמרתי שום דבר. אני שאלתי אותו אם הוא רוצה עוד 5. זה מה שאמרתי לו. אילן היה על ידו. וראש הפה שלו מלא, איזה תענוג, גן עדן בעולם הזה. 5 סוגי סוכריות שונים, זה קוקטייל, זה גן עדן, אין מה לדבר. אז אני שאלתי אותו, אתה רוצה אולי עוד 5? הוא כבר לא ידע מה לעשות איתי, כאילו, אין, כן. אז עכשיו מצב מספר 2. מצב מספר 2, תכתבי מצב ב' מקף, עולם הצמצום. זה מצב ב', את רוצה לשאול משהו? זה נקרא צמצום א'? כן, זה צמצום א', עולם הצמצום, סתם צמצום זה צמצום א'. כל מקום שכתוב צמצום. כן. כשמפתחים את הרצון לאור האלוקי, כן.
השאלה אם זה רק לפתח אותו, ולא להשתמש בו, לא לממש אותו. לא, לממש. בכל העוצמה. לממש בכל העוצמה, בכל העוצמה. בכל העוצמה. בכל העוצמה, אין פה כן, קדושה. לא, שום דבר. כל הצמצומים והמסכים לעשות על גשמיות. בקשר לאלוקים נפתח את הרצון עד הסוף. עד הסוף. עוד לימודים, עוד מצוות, עוד תרגולים. כמו שעושים בעולם, אני יודע, בהודו עם המדיטציות וכל זה. יש אנשים עושים מדיטציות רוב שעות היום. הם רוצים להשיג עם זה משהו. הם רוצים להשיג עם זה רוחניות. אז יש אנשים ששקועים בזה שנים אפילו. יש את העניין שהשפחת היא רק בביתה, זה כרגע לא משנה. הלאה, מצב ב' זה עולם הצמצום. אז מה זה עולם הצמצום? אבל זה התפקיד שלנו, באמת כאילו העולם הזה מאוד, הוא צרכים מאוד מאוד פיזיים, אנחנו עסוקות בהמון דברים. אז לא יודעת, זה השליחות שלי כאישה לכל היום... לא. השליחות שלך כאישה זה לפתח את התאווה להשם, כמו שאמרתי. ואז צריך להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. מה הוא רוצה ממני? אז הוא רוצה שאני אעמיד בית, יגדל ילדים. זה מה שהוא רוצה ממני. אז אני מגדלת את הילדים שלי, עם כל מה שזה כולל, מתוך תאווה לבורא. מתוך זה שאני רוצה קשר איתו. אז אני מכניסה את כל התפקידים של האישה בתוך הדבר הזה. זה לא מנותק מזה. רק מה שאני אדע לחבר את זה. אני מקימה בית ואני מגדלת ילדים, כי זה מה שהוא רוצה. ואני אשתדל לעשות את זה במקסימום האפשרי, הכי טוב שרק אפשר, לפי מה שהוא מלמד אותי. ואיפה אני יודעת מה הוא מלמד אותי? כי אני לומדת תורה. אני לומדת בדיוק איך הוא רוצה שאני אתנהג כלפי בעלי, איך הוא רוצה שאני אתנהג כלפי הילדים, ובגללו אני עושה את זה. אני רוצה קשר איתו. ומתי שיש זמן לאישה עם ילדים והכל, אז שהיא תיקח לעצמה, לא רק שיש זמן, אלא לדעתי אישה נשואה עם 12 ילדים, היא צריכה לברוא לעצמה זמן. היא חייבת לתת לעצמה זמן. בגשמיות אומרים, היא צריכה לתת לעצמה זמן בשביל לקחת קצת time out, להירגע, אבל לצאת לפחות פעמיים בשבוע נראה לי. פעמיים בשבוע היא צריכה לצאת מהבית, אז אם היא צריכה טיול בטבע או אני לא יודע מה, או ללכת לשיעורים, אבל לצאת מהבית. זה חלק ממה שהבורא רוצה ממנו. גם בשביל שיהיה לה מה לתת לילדים, נכון. היא צריכה להתמלא. נכון. אם היא לא תתמלא, לא יהיה לה מה לתת. נכון. אז זה גם בשביל הרגעה קצת, וגם בשביל בריאות הנפש, בריאות הגוף. לבלט את הבטריה. וגם בשביל, כמו שאת אומרת, ללמוד יותר ויותר להתחבר לתפילה, לתורה. פעמיים בשבוע חייבת לצאת לדעתי, או עם בייביסיטר או שהבעל יישאר שם. זה מה שצריך להיות. מה? יש גם את מה שהשם מדבר דרך החיים, לא לכולם זאת המציאות שיוצאת. ברור, יש אישה שנופלת עם איזה פסיכופת, כל אחד עם התיקים שלו, ואז ההתנהלות שלה עם הפסיכופת צריכה להיות מתוך מה שהבורא רוצה ממנה, לא מה שהעורך דין אומר לה, אלא מה שהבורא רוצה ממנה, שגם דרך זה היא צריכה למנף את הכל, אני רוצה קשר איתך. אז מה אתה אומר לי לעשות פה? אני רוצה קשר איתך. למנף את כל המצבים. ברור, לכל אחד עם התיק שלו, ועם כל עם השיגעון שלשם הפילו אותו. מהמקום שממנו באתי אין שלום. והמצב הזה גדול עליי קצת. אבל אני אגדל ממנו.
הכוונה שלא כל אישה מממשת את עצמה דווקא דרך נניח משפחה וילדים או בסדר, אבל השאלה מה הבורא רוצה, עוד פעם. מה שהוא נותן. כן, יש מה שהוא רוצה, יש מה שהוא נותן, כן. זה שילוב, זה כמו זעיר אנפין, מצד אחד מה הוא רוצה, אז אני צריכה לשאוף לממש את מה שהוא רוצה, מצד שני מה הוא נותן, אז אני צריכה לשאוף לממש את עצמי דרך מה שהוא נותן. שילוב בין שני הופכים. מה הוא רוצה ומה הוא נותן, אש ומים. אבינו שבשמיים, אש ומים. אבינו נמצא תמיד בין שני הופכים. חוכמה ובינה. זה רמפין ומלכות, שני הופכים. פה זה י' פה זה ו' הנקבה תמיד נקראת ה', השמאל. אבל איך אנחנו יכולים לדעת מה שמוצא מאיתנו? לשאול, היי. בשביל זה צריך ללמוד, ואם הלימוד לא נגיש, אז צריך לשאול. צריך לשאול אדם שהוא אמור לדעת. כתוב תשועה בלב יועץ. זאת אומרת, בן אדם אומר, אני לא יודע מה הוא רוצה ממני, במצב פלוני לא יודע. יש אופציות לפה, אופציות לשם, ואני לא בדיוק יודעת מה לעשות. אז צריך להתייעץ. וגם כשאת ניגשת להתייעץ, אז את צריכה לפני ההתייעצות לומר, ריבונו של עולם, אני הולכת להתייעץ כי אני רוצה קשר איתך, ואני מבקשת ממך שתיתן ליועץ את התשובה בשבילי, בשביל שיהיה לי קשר איתך, לקשר הכל איתו. כי זה השפיץ של כל החיים. יש כאלה שהולכים מכמה יועצים, ואז כל אחד אמר משהו אחר. וזה לא טוב. זה לא טוב, זאת אומרת, אם בן אדם חולה והוא הולך לכמה רופאים, אז כדאי שיזמין כבר מקום בבית קברות. בסוף הוא יישאר בלי לב ובלי ריאות, אם הוא הולך לכמה רופאים. טוב, אז נמשיך הלאה. מצב הבית זה עולם הצמצום. בעולם הצמצום זה עולם חדש שנוצר אחרי עולם אין סוף. למלכות קורה מה שקרה בבינה. זאת אומרת, כמו שהחוכמה, האור היה ממלא אותה, והאור יצר שם ריאקציות ויזמות בכלי, וזה נקרא בינה, אז אותו דבר קורה פה. הרי אנחנו אומרים שהאור מילא את המלכות לחלוטין, אבל האור הזה פעל בכלי של המלכות, בדיוק את הפעולה שהוא פעל בבינה. אלא מה? בחוכמה בסופה, שבגלל זה נוצרה הבינה. אוקיי. הרצון רק מה ההבדל? ההבדל הוא ששם הכלי נולד עם האור. אז ההשתוקקות היא מאוד מאוד קטנה. אז לחזור בתשובה על השתוקקות כזאת קטנה, זה לא מאמץ גדול. אבל לחזור בתשובה על השתוקקות פראית כזאת כמו שיש במלכות, זה כבר מאמץ גדול. זאת אומרת, היא מאמצת את החוקים של הבינה, אבל שהיא תעשה את זה, זה הרבה יותר קשה. כי הבינה הרי חוזרת בתשובה על מה? על הרצון לקבל הקלוש של החוכמה. היא אומרת, טוב, אני לא מקבלת יותר, אני עוסקת בהשפעה. אבל כל הרצון לקבל שהיה בחוכמה הוא אפסי. כי היא נולדה עם האור, היא אף פעם לא נפרדה ממנו. אבל המלכות היא כבר נולדה אחרי הפירוד מאור החוכמה. ושם הרצון לקבל התפתח עד המקסימום האפשרי. ומילא אותו. אז כאילו חוזר להיות פה המצב של חוכמה, שהאור ממלא את הכלי, אבל פה הכלי לא נולד עם האור. הכלי קדם לאור. כן, השתוקקות מקסימלית.
אבל אותה ריאקציה, כאילו האור פועל בכלי הזה, ואומר לו, תשמע, אתה רוצה השתוות אתה רוצה את המלך, והמלך הוא כל כולו השפעה. אתה לא רוצה להשתוות עם המלך? חיבור אמיתי זה להשתוות אליו. ואז המלכות עושה מה שבינה עשתה. היא מפסיקה לקבל. היא אומרת, אני לא רוצה להשתמש עם הרצון לקבל הפראי שלי, אני רוצה השתוות עם האור. זה נקרא עולם הצמצום. ברגע שבמלכות מתחילה להיות תנודה קטנה לכיוון של היזמות הזאת, זה נקרא כבר עולם הצמצום. מה יש לנו בעולם הצמצום? בעולם הצמצום יש לנו שוב את מספר 1, 2, 3, 4 ו-5, אותו דבר, אלא שבמספר 5 המלכות כבר מרגישה את הצורך בהשוואת הצורה, והיא אומרת, אני לא רוצה לקבל. ואז מסתלק כל האור, מכל 5 הבחינות. זאת אומרת, במצב א', האור היה ממלא את כל המציאות של הנברא במקסימום האפשרי, במצב הב' אין שום אור במציאות של הנברא. ממצב של מילוי אינסופי למצב של ריקנות מוחלטת. זה נקרא עולם הצמצום. וזה נקרא 10 הספירות ועיגולים, מה שלמדנו היום. כלומר, בעולם הצמצום נשארים 5 הבחינות הללו בלי שום אור. בלי כלום. ראשים של הצריה. כן. אז הם נקראים עיגולים. למה הם נקראים עיגולים? כי אין הבדלים שם בין כל הבחינות. אני לא אומר זה יותר חשוב, זה פחות חשוב. בגלל שבעצם הכל בא מיזמות של המלכות, אז אני לא אומר, המלכות זה רצון לקבל גדול, אז היא הכי גרועה. להפך, הרצון לקבל הכי גדול הזה, הוא יזם את כל המהלך של השתוות הצורה. אז לכן אין שם מעלה ומטה בחשיבות, ויש לנו שם את 5 הבחינות הללו, בצורה כזאת של עיגולים. אדם חווה את זה. מה? בעולם האיסור כן יש מעלה ומטה בחשיבות? ודאי שלא, שם ודאי שלא. שם הרי האור ממלא את כל הכלים. אז אם האור ממלא את כל הכלים, ודאי שאין מעלה או מטה. אז למה לציין את זה? גם פה. גם פה אין, אלא מה, ששם בעולם אינסוף, מכיוון שהאור ממלא את הכלים, אז לא ניכרות כל כך התכונות שלהם. וכשהאור מסתלק, אז ניכרות התכונות של 5 הבחינות. מה אני רוצה, מה הוא רוצה, מה זה רוצה. זה עדיין בלי מדרגות, למרות שהתכונות ניכרות בהם. בלי מדרגות של חשיבות. כי זה עדיין לא רצון אגואיסטי, אין שם רצון אגואיסטי, למנת... בגלל שהמלכות פעלה את כל הפעולה הזאת, מתוך רצון להידבק באור. מתוך רצון להוסיף ולא מתוך חיסרון. מתוך מלאות בעצם, ולא מתוך חיסרון שלה. כן, אף אחד לא אמר, את יודעת לקבל, עמלת לקבל זה פסול. את יודעת, את מכוערת, את לא בסדר. לא. עד כדי כך שהארי הקדוש קורא לזה, לפעולת הצמצום, בשם קישוט. כאילו אישה שמתקשטת. היא יפה גם בלי זה, מוסיפה קישוט. ככה הארי הקדוש קורא לזה, המקור הוא בזוהר. 24 קישוט. כן. אז זה כאילו קישוט. המילה הזאת קישוט זה בא לומר שזה לא דבר שאני חייב אותו. רציתי את זה. רציתי. אויז בסרום. אני רוצה להוסיף, לשפר. בסר זה כמו בטר. בסר זה כמו בטר. יותר טוב.
לא שמקודם זה לא טוב, זה יותר טוב. לכן קוראים לזה קישוט. אבל זה מסוכן ומגרע, זה יכול להיעלם. להיעלם? למה? אין לו אור בכלל, הוא יכול לחיות. איך הוא יכול לחיות? יש, את יודעת, בבית אבות אנשים שהם חיים רק על זיכרונות מהעבר. הבן אדם חווה את זה רק או צמצום ב' או צמצום א', או תלוי מהסוג של בן אדם. הקודם בן אדם צריך... יכול להיות שהוא בו זמנית חווה כמה מצבים כאלה? בו זמנית זה קצת קשה. כאילו כמה תפקידים יש לו פה שם, נגיד הוא מורה שם, או בעל, או... כן, יש כל מיני תפקידים, כן. זאת אומרת, מה זה קורה? איך זה צריך להיות? אפשר שזה אפשר, או איך זה? זה בתוך הבן אדם, זה אי אפשר בו זמנית כמה מצבים, באיזשהו כלי הוא בצמצום א' ובאיזשהו כלי הוא בצמצום ב', ככה זה? זה אצלנו בגשמיות אנחנו חיים בעולם הזה. בעולם הזה הדברים מתפרטים לכמה וכמה זמנים. זה מתפרט לזמנים, זמן א', זמן ב', זה כמה זמנים. זה לא בזמן אחד. הפלוס שיש פה, שיש זמן. אז אני בזמן אחד יכול להיות מלא, בזמן שני להיות ריק. אבל לא ביחד. ביחד זה אי אפשר. וגם אני רוצה לדייק בבקשה, על מנת לקבל זה אך ורק, מדובר אך ורק בפנימיות וברוחניות, כי בגשמיות, ועל מנת לקבל, אישה יכולה לצאת עם הגבר אחר, ובעל מנת לקבל זה ב100%, והגבר, איש, יכול, כאילו, זה גשמיות של גשמיות, כן. מדובר על גשמיות של פנימיות, רוחניות, מדובר על נפש האדם, כן. נפש האדם, ואיך בן אדם יכול, פה יש כאילו בעיה, כי בן אדם יכול ממש ליפול בחור כזה, לא שלאכול מישהו בצלחת עם הצלחת, אבל ליפול ממש במקום שאי אפשר, כאילו לפסיכופתי. אבל מדברים על השתוקקות לאלוקים, על זה מדברים. מדובר פה על השתוקקות להשם. כן, על זה מדברים, לא משהו אחר. יש רצונות בפנים. בן אדם יכול לחוות כל הדברים הגשמיים, התורה אומרת לנו מה מותר ומה אסור. זה ברור עד כאן או שיש שאלות? אז עולם הצמצום זה מצב שבו א', מתגלות הבחינות, בדיוק הרצונות שלהם, כי כל זמן שהן מלאות באור אז הרצונות לא מתגלים. עכשיו שהם ריקים הם מתגלים. ב', אין שם מעלה ומטה בחשיבות, אלא כולם באותה חשיבות. וזה נקרא 10 ספירות די-עיגולים. אז אנחנו נלמד את זה, ונראה איך זה ממשיך. כרגע זה מין מצב ביניים כזה, שהכלי החליט שכמו שבאור אין קבלה, גם הוא לא רוצה לקבל, ומכיוון שהוא לא רוצה להשתמש ברצון לקבל, ומכיוון שברוחניות אין כפייה, אז אם הכלי אומר אני לא רוצה, אז האור נעלם ממנו. אז הוא נשאר ריק, אבל עדיין אין לו רצון להשפיע. הוא לא רוצה לקבל על מנת לקבל. אז הכל יסתלק ממנו.
אבל עדיין אין לו רצון להשפיע. זאת אומרת, יש לו חצי השוואת הצורה. כמו שהבורא לא מקבל, גם אני לא מקבל. זה בחינה של סור מרע. אבל מה אם עשה טוב? זה עדיין אין לו. ב10 ספירות דיגולים עדיין אין לו את הבחינה של רצון להשפיע. אלא רק הוא לא משתמש ברצון לקבל. כן. הרב אמר שתכונות מתגלות כשהוא מסתלק. אבל אנחנו רואים שיש כבר תכונות לפני, זאת אומרת... יש תכונות, כן, אבל יש כלל ברוחניות, מתחתון ילמד העליון. תרשמו את הכללים. מתחתון ילמד העליון. זאת אומרת, על ידי זה שבמצב של עולם הצמצום, נתגלו כל הרצונות והתכונות, מפה אני לומד שזה כבר היה במצב האלף. אין לי השגה במצב האלף עצמו. מתוך מצב הבית, אז אני לומד שבמצב האלף היו כל הבחינות הללו, אלא שהם היו מלאות באור. אז מהתחתון ילמד העליון. תמיד מהמצבים התחתונים אני לומד את העליון. כמו שאני מסתכל על ילד ואני רואה את התכונות שלו, ודרך זה אני לומד את אבא ואמא שלו. אני לא מכיר את אבא ואמא שלו, אבל דרך התכונות של הילד, אני יכול לראות גם חיצונית וגם פנימית, מה היו התכונות של מולידיו. זה נאור ניכר אלא מתוך החושך, כל הזמן אנחנו רואים את זה. כרגע עולם הצמצום נחשב לחושך. כן. מאיפה החיות ממנו? מאיפה יש חיות? כרגע, במצב הזה. יש לנו עוד כלל. האור משאיר רושם אחר הסתלקותו. עוד כלל. כל אור משאיר רשימו אחר הסתלקותו. כמו אדם עובר חוויה נפסקה, נשאר לו איזשהו רושם מהחוויה. אפילו אחרי שנה, רשום אצלו. בתת מודע שלו החוויה רשומה. אז זה נמשך מהעיגולים. זאת אומרת, כל בחינה מחמשת הבחינות הללו, יש בה רושם מהאור שהיה לה, בזמן המלאות. זה כמו אין נהדר ברוחני. נכון. זה. כשאני אומר אין נהדר ברוחני, הכוונה שיחד עם זה שיש את המצב הבית, עדיין קיים גם המצב האלף. גם המצב של המלאות קיים, וגם המצב של הריקנות קיים. אז זה במקביל? במקביל, כן. זה נקרא אין נהדר ברוחני. הרשימות דווקא מנציחות מצב של היעדר. כי הרשימות זה משהו קטן ממה שהיה לי מקודם. אז באמת מה שהיה מקודם קיים לגמרי. ויש שינוי אצלי. לא שיש שינוי במציאות. באמת אם אני אכנס לתוך התת מודע שלי, הגם שעכשיו אני ריק, אם אני אכנס לתוך פנימיות התת מודע שלי, אני אוכל לחזור ולחוות את המלאות, כי היא קיימת. ההסתלקות היא שינוי, והיא חידוש, אז נוצר מצב חדש, אבל המצב הקודם לא נעלם, ואני יכול להיכנס אליו אם אני ארצה. כרגע אני לא רוצה, אני רוצה בהשתוות הצורה, אז נפרדתי מהמצב האלף, אבל זה לא אומר שזה לא קיים. חושך, זה חושך. טוב, נעצור כאן, כל טוב. Thank you.